בגזרה שהגדוד היה אחראי עליה, שזה באזור של קלקיליה, אחד הכפרים היה כפר ג'יוס, שהגדר לקחה ממנו חלקים מאוד גדולים מהאדמות, והיה שם מההתחלה, או לפני שהגדוד שלי הגיע לשם, התושבים של הכפר, היה להם מעין איזה התנגדות עממית, כאילו, שהייתה שם גם בהפגנות וגם ממש בפעילות הזאת, שממש לפגוע בגדר, לחתוך את הגדר, לשרוף אותה, ודברים מהסוג הזה. זה מאוד עצבן את המגד שלנו. מאוד עצבן את המגד, הוא היה נחשב עד עכשיו מוניטין מוצלח, ופתאום יש לו מין איזה כפר כזה, שכל כמה ימים חבורה של ילדים באים בלילה, זורקים איזה צמיג בוער על הגדר, שורפים איזה מטר או שניים בגדר, עושים בלגן, אחר כך זה עולה כסף לתקן את זה, צריך לשלוח לשם החיילים, זה בלגן, וזה עצבן את המגד. ולכן הוא החליט שהדבר הכי טוב שיקרה, ואני זוכר שאמרו את זה, פשוט דיברו על זה ככה בישיבות הערכת מצב של הגדוד, זה שזה יהיה טוב אם יורידו לשם על מישהו רגל. ברגע שיורידו למישהו רגל, אז הסיפור הזה, אז הם ילמדו לקח ויפסיקו לפגוע בגדר. עכשיו, הוראות הפתיחה באש, באותה תקופה, אני משער, ונדמה, אני כמעט בטוח, התירו לראות, שוב, על מנת לפגוע, קראו לזה, במי שפוגע בגדר. שזה כמובן דבר הזוי, שמישהו, בן אדם שחותך גדר או משהו כזה, מותר לראות ואולי להרוג אותו. במיוחד שידעו, כי ראו אותם במצלמות וידעו טוב מאוד מי שעושה את הדברים האלה, מי שחותך שם את הגדרות וזורק את הצמיגים, את הגלגלים האלה על הגדר, זה ילדים, 12, 13, 14, השבאב של הכפר, ידעו את זה טוב מאוד. ובכל זאת, המגד הטיל על אחת הפלוגות, זה דווקא לא הייתה פלוגה שהייתה אורגנית של הגדוד, אלא פלוגה שהייתה תחת פיקודו של הגדוד, הטיל עליהם להציב שם מערב כל לילה, ליד הגדר, פחות או יותר, מול הכפר, מעבר לגדר, זאת אומרת, לא בצד של הכפר, או בעצם אני לא בטוח, אולי הם עשו גם וגם. וברגע שמגיעים אותה חבורת ילדים, והם רואים שהם פוגעים בגדר, לראות שם ולהוריד למישהו רגל. ועל זה דיברו, ואת זה קיוו שזה יקרה בישיבות של הקצינים, וערב-ערב הושכב שם מערב של החבר'ה האלה, אני חושב שהם היו מגדוד נחשון. באותה תקופה, ובאמת פעם אחת הם היו שם במערב והגיעה אותה קבוצת ילדים, והם ירו לכיוון הילדים, ולמרבה המזל הם פספסו, פשוט לא פגעו והילדים ברחו לכפר, אבל אשכרה ירו, כאילו ירו כדי להוריד רגל לילדים. עכשיו, כאילו, ברור שכל הדיבור הזה על להוריד רגל הוא מצחיק, בגלל שזה בלילה ובמין כזאת סיטואציה, זה ברור שכאילו שיורים שם לילד ברגל, אפשר לפגוע לו בראש.